אהלן חברים, מה נשמע? היום אני הולך לפגוש את לוי, גם דוגמנית נשק, גם מאמנת כושר וגם מדריכת ירי. כל השילוב הזה ביחד. היום אני הולך לשמוע איך השילוב של הגופני, האימון הגופני, המנטלי, מצד של הספורט והצד של הירי, עולם הנשק, משתלבים יחד. תשארו איתי. לוי, מה העניינים? מה שלומך? הכל טוב. מעולה, מצוין. אז קודם כל, ספרי לנו מה מקור השם לוי. לוי, אני בעצם אמריקאית. כן. עליתי לארץ בגיל 7. ולוי זה תכלס מהמילה לאו, זה השורש של המילה. שורש של המילה לאו. כן. L-O-V-I-E. וואו. אז ספרי לנו בכמה מילים עלייך. מי את, לוי? עליתי לארץ בגיל 7, התגייסתי לצבא, הייתי מדריכת ירי בצבא. ואחרי זה חברת נשק הציעו לי להיות הדוגמנית נשק שלהם. וואו, אחרי אוקיי. אחרי זה גם שלחו אותי לחו"ל להעביר הדרכות ירי. אז גם מדריכת כושר, דוגמנית נשק ומדריכת נשק, נכון? שלושת הטייטלים האלה. כן. מה זה אומר דוגמנית נשק? אז בעיקרון חברות נשק מביאות לי את הנשקים שלהם, שהם רוצים לפרסם איזשהו אביזר או משהו שמתלבש על הנשק או... כל מיני דברים לאקדחים okay. וכאלה, אז אני מפרסמתם אביזרים בתמונות סטיל. וואו. וגם יש סרטוני הסברה למוצרים וכאלה שאני עושה להם. אוקיי, okay, ספרי לנו על השילוב בין עולם הספורט, העולם הגופני, לבין העולם של הנשק, עולם הירי. אז בעצם שתיהם נורא נורא פיזיים. כמה שאנשים חושבים נשק זה רק לראות וזהו. זהו, מה שנראה לי זה רק להחזיק ולראות, לא? זה ממש לא. זה לא? המון המון פיזיות, לפחות בהדרכות שלי. כדי לראות, אתה צריך להיות במצב של ירי. לי בודד, איזה אביזר היית לוקחת? לגמרי, TRX, כן. לגמרי TRX? למה? כי TRX אתה יכול קודם כל לזלות את זה בכל מקום. באמת, זה סקופוס. הללויה. ואתה יכול לעשות את כל התרגילים ב-TRX, נורא נוח. קל לסחוב אותו למקומות, אני לא אסחב קאטל בל. סך הכל זה שוקל קילו אחד, אז זה לא... איזה סוגי אימונים את בעצמך עושה? אני ממש מתחברת להיט, אינטרוולי, פונקציונלי, דברים כאלה שדופק גבוה כל הזמן. אימונים בהם, אימונים קשוחים. ואני אוהבת את זה. אוקיי, זה אימונים שאת בעיקר עושה לעצמך. נכון. מה הדבר שהכי מרגש לך כשאת מאמנת אנשים? מה עושה לך את זה? איזו שאלה טובה. מה שבאמת עושה לי את זה, זה ההצלחה של המתאמנים שלי. ואני לא אומרת את זה סתם הצלחה, זה באמת הריגוש הזה שאני מקבלת שהם מתרגשים מתוצאה שמקבלים. שמה להם טארגטים, שמה להם מטרות ובום, גו. אני נהנית לעזור להם להגיע לתוצאות שהם רוצים להגיע להם. ביוטיפול. אם זה נשק, אם זה ספורט. ביוטיפול, נהדר. תודה רבה לך, לוי. תודה רבה, נכון.